חמישה דברים שלא ידעתם על חג פורים. פורים. פור הוא גורל. דווקא בחג השמח והכליל הזה מסתתר המפתח לשליטה בגורל שלנו. לפנינו שתי דרכים. דרכה של שנאה ודרכה של אהבה. באיזה דרך נבחר? לאן אלך? המאבק על בחירת הדרך היא המלחמה של הדמויות במגילת אסתר, אשר הן למעשה כוחות הטוב והרע הפועלים בתוך כל אחד מאיתנו. המן. המן מסמל את השנאה שמרחיקה אותנו זה מזה. בכל שנה אנחנו תולים אותו על העץ, והוא שוב קם לתחייה ומפריד בינינו. הוא שוב לוחש באוזנו של המלך, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, ואם על המלך טוב, ייכתב לאבדם. מרדכי. מרדכי מסמל את הכוח החזק ביותר של עם ישראל, הרצון לאיחוד. לא אכרע ולא אשתחווה, כך מזהיר מרדכי את המן הרשע שחולם לפלג את העם. ובאמת הוא נלחם מול המן עד שמביא אותו לתלייה על גרדום השנאה. אסתר, כמו מרדכי, גם אחייניתו, אסתר, מסמלת את השאיפה לאיחוד ואהבה. וככל הנשים החכמות, היא יודעת לפעול בסתר לטובת העניין. מכאן משמעות שמה, אסתר. כאשר אסתר אומרת למרדכי, לך, כנוס את כל היהודים וצומו עליי, היא לא דואגת לגזרה החטובה של היהודים. המטרה הנסתרת שלה היא שבני עמה יצומו יחד, וכך יתאחדו כנגד כוחו המפלג של המן. אחשוורוש. המלך אחשוורוש מסמל את הכוח העליון שמנהל את חיים. פעם הוא נשמע לקולו של מרדכי המאחד, ופעם לקולו הערמומי של המן המפלג. אבל בסופו של סיפור הוא מצפה לשמוע את קולנו, העם היהודי. בתקווה שנבחר בגורל הטוב, עם ישראל, חג פורים מאחד ושמח.